היי לכולם, תודה רבה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ שלי ותודה לליאת מערוץ The Beauty Geek שחברה עליי לעשות שני סרטוני DIY לכבוד ולנטיינס דיי. בגלל שאני כל כך אוהבת אותך, מאמי. או, מכירותי, אז את יודעת מה אני הכי אוהבת? מרות. וליאת הכי אוהבת פרחים. אז מה שנעשה בסרטון הזה זה שאני אלמד אתכם להכין קופסת פרחים בדיוק כמו באינסטגרם. אפשר לעשות את זה בבית, זה לא יקר וזה הכי משדרג בעולם. וזה ממש פשוט. נכון. אני מלמד אתכם איך להכין נר, אז... נר! כן, וזה נר סופר מגניב. אז בואו פשוט נתחיל ב-DIY, רק אל תשכחו להירשם לערוץ שלי וגם לערוץ שלי את, ובואו נתחיל. אז כמובן שאנחנו צריכים קופסה בשביל הפרחים. חשוב לרפד את התחתית של הקופסה באיזשהו ניילון כדי שהיא לא תירטב מהספוג שאנחנו הולכים לשים, וזה פשוט בלוק כזה של ספוג שאפשר לקנות בכל משתלה. אני קניתי שניים ואז פשוט אחד מהם חתכתי בצורה שתוכל למלא את הקופסה בצורה מיטבית. עכשיו כשיש לנו את הספוג אנחנו מרטיבים אותו במים, ובשלב הזה רצוי גם לקרוא לאיזושהי חתולה יפה שתבוא ותעזור לכם, כי זה לא פשוט בכלל מלאכת הרטבה הזאת. ובשלב הבא אני פשוט מתחילה להכניס פרחים לתוך הספוג. אני אישית השתמשתי בפרחים מסוג, אני חושבת שקוראים לזה ליזיאנטוס. אלה פרחים שמאוד דומים לורדים, אבל הם הרבה פחות יקרים מהם. בשביל קופסה בגודל הזה, שזה קוטר של בערך 20 סנטימטר, אני הייתי צריכה שני זרים גדולים. וחשוב כמובן שהפרחים יהיו טריים, כדי שיהיו לכם גם פרחים שהם פתוחים כבר, וגם ניצנים. הניצנים פה הם בצבע ירוק, זה סופר פרשי ומרענן, ופשוט צריך למלא את כל הספוג. אני לא עבדתי בצורה מסודרת מדי, פשוט נעצתי פרחים לפי איך שהיה נראה לי הגיוני. כן, חשוב שהגבעול יהיה בערך בגובה של 5 סנטימטר, לא יותר. וגם תיקחו בחשבון שהפרחים הצעירים הם מאוד מאוד רכים, אז הם מתקמטים נורא בקלות. אז עדיף לא לנעוץ אותם חזק מדי ולא לחתוך אותם גבוה מדי. וזהו, קופסת הפרחים שלנו מוכנה. אל תשכחו לשתף את הסרטון הזה עם מישהי שאוהבת פרחים או ה-DIY. איזה כיף היה. נכון, ומה את אומרת על הפרחים שאיך הם יצאו? הכי רומנטי בעולם. אני כבר באמת לראות איך יצא הנר שלי. בואו פשוט לערוץ שלה כדי לראות איך מכינים נר ולנטיינס בהתאמה אישית הכי מהמם בעולם. ואם אהבתם את הסרטון, תנו לו לייק, תשאירו לנו תגובה עם אימוג'י של לב. כן, תהיו חמודים. ונתראה בסרטון הבא.